סווי, דף ס"ו, אשר הוא מתחיל בעזרת השם, תחילת פרק שישי, פרק מציאה עשו אישו. אומרת המשנה מציאה עשו אישו, אישה נשואה שמוצאת מציעה, ומאיסי יודע שייכים לביילו. כמו שלמדנו, חז"ל תיקנו שמייסי יודע לביילו, וגם על מציע כך הם תיקנו. וירושוסו, אם נופלת לה ירושה, אז הקרן שייכת לה, אבל כל זמן שהם חיים ביחד, אוי חל פיירויס בחייו, נכסי מילוג הפיירויס שייכים לבעל. זה פירוש אחד ברש"י, פירוש שני ברש"י, וירושוס עוד דבר שהבעל זוכה שהוא יורש אותה בשעה שהיא מתה הוא יורש את כל נכסיה. מלבד זאת כל זמן שהם חיים ביחד יש לה נכסים הוא רואה חלפי יורס בחייו. בוישתו ופגומו אדם שמזיק את חברו צריך לשלם לו חמישה דבורים נזק, צער, ריפוי, שבס, בוישס. אז לגבי צער וריפוי ושבס המשנה לא דנה. אומרים ראשונים זה פשוט צער ודאי שאם אדם מצייר אישה נשואה הצער שלה והתשלום שייך לה. לגבי ריפוי ושבס, ברור ששייך לבעל, כבר הוא הרי מרפא אותה, והוא הרי מפסיד את המאי סיודיים. שבס הכוונה שלא יכולה ללכת לעבוד. אבל לגבי בוישתו ובגומו, מביאה מישנה מחלואיקס. תנא כמה אומר בוישתו ובגומו, דהיינו הנזק שנפחתה מכספה והבוישה שהייתה לה, שלא, שייך לה, כי הרי ניזוקה והיא התביישה. רבי די רואימו, גם לבעל יש חלק בזה. כי ברגע שהיא ניזוקה, אז היא נמאסת, והוא סובל מזה, אז יש לו חלק ב� גם בבוישס יש לו חלק, כי הוא מתבייש מכך שאשתו, כי ביישו אותה. ולכן אומרים לסיירת תלוי. בזמן שבסייסר, אם הנזק הוא דבר שבסייסר לא כל כך רואים את זה, ובאיבר שמכוסה, לא שני חלוקים, הנזק שלה הרבה יותר גדולים, לכן מגיע לה שתי שליש, ולא יכול להיות שליש אחד לבעל. ובזמן שבגודל למשל בפנים הוא פצע אותה, לא יש שני חלוקים ולא יכול. שלו, החלק שלו, השליש או השני שליש, אינו עושה מיד, נותנים לו את זה מיד. ושלא, אז היא נהיה כמו נכסי מילוק כמו כל נכסים שנפלו לה. ולכן היא לא קרבן קרקע, והוא הבעל אוי חלפי רויס כל זמן שהם חיים ביחד. אומרת הגיבורי, מייקו משמונון, האטנא של משנתנו שמצא עשו אישה בייסודו לביילו? הרי תנינא להיל בדף מ"ו, אוהב זקא בביתה בקידושו, בכסף שייך לו, בשטר, הוא מקבל את השטר בבייה, הוא יכול למסור אותה לבייה. זקא יהב במציאוסו של קטנו ונארו, ובמייסיודו, ובאפורסטדורו מ� אבל ואין אוכל פרס בחייו, אם יש לירושה איזה קרקע, אז הוא לא אוכל פירות. ניסס, יסר בבעל יש לו את כל הזכויות שיש לאף שפירטנו, יש גם לבעל ואשתו. יתרה על כך שאוכל פרס בחייו, מה נכסים. אם כך, מה המשנה מלמדת אותנו? עונה הגימור אמת, החלק הראשון במשנה אין בו חידוש. אגבו אשתו בגומץ צריך עלי, פלוקת דרביתם בסרב רבנון. מביאה הגימור תונת תנק עמי דרובע. אחד ששנה ברייסס, שנה ברייסל לפני רובע. מציאסו סוישו, שייכת לעצמו, לא תיקנו שיהיה לבעלה. רבי עקיבא עימר זה שייך לבעלה. עומר לי, איך ייתכן שכך אומר רבי עקיבא? אשתה. ומה אהדופה דמאיסי הודאו היא? היא העדיפה, היא עבדה יותר מאשר היא צריכה לעבוד, אבל למדנו בפרק הקודם, היא צריכה לספק לו חמישה סלעים של שסי, היא עשתה שישו סלעים. אז הסלע השישי, זה דמאיסי הודאיים, בכל זאת כיוון שזה אימו אישו, עומר רבי עקיבא שייך לעצמו. מציאו סו שזה בכ אמרנו מישתא מהסרחס נדורא, כבר הזכרנו את המישתא ליל. אישה נשואה שאומרת קוינום שאני אויסו לפיכו. כל מה שאני עושה, כל המאיס יודיים, יהיו לפיכה קוינום, לבעלה היא אומרת כך. דנו שיהיה הסר עליו. אין הוא צריך להפר, יכול להפר את נדרה, הוא לא צריך להפר, זה לא חל בכלל, כיוון שהיא משועבדת לו, המאיס יודיים משועבדים לו. רבי כיבו אימו יופו, שמות תעדיפו לו ויויסו מנרו אלוהי, וזה שייך לה, ואז זה כן חל לקוינום. אתה נקרא מחולק, כי גם אם היא תע אז מה רואים? שבדיוק להפך השיטות, איך ייתכן שגם אם הציע השיטות הפוכות, מציע זה, זה הרי יותר זה, מסתבר שיש היה אכלה מאשר לא, וכאן השיטות הפוכות. אלוהי פותמת להפוך את השיטות, מציע עשוי שאולה ביילון. הבקיא והאימה לעצמו. שואל את הגימור, מה אתה אומר הבקיא והאימה לעצמו? כי לכאורה זה כמו הדופה. ואוקי כי עושה רובין עומר רבי יחנון, בהדופה שלא על ידי הדחק. היא אישה עירנית אומרה שהיא יכולה לעשות הרבה בלי מאמץ מיוחד. כולה עלמולי פליג דבעל אבי. גם רבי עקיבא מודה, אומר תואיסוס קלמנו בפרק הקודם, שכנגד אמבויסו מקבלת ממנו בכל שבוע עמו. קיפליגר רבי עקיבא וחכומים בהדופש על ידי הדחק. היא הייתה ערה בלילה למשל, היא התאמצה לעשות את העבודה הזו. תענקם אסובר גם זה לביילו. לא. רבי עקיבא סובר זה שייך לעצמו. אם כך שואלת הגמור, מצייה, זה הדופש שלא על ידי היא הולכת ברחוב מוצאת מצייה. אם כך, למה בזרע בקיא וסבור שזה שייך לעצמו? הרי הדופש שלא על ידי הוא סבור שזה לבעי לו. אומר הרב פרופל, מצייה עושה, זה בדיוק כהדופש על ידי הדחק דומה. אומר רש"י, כי רוב מציאו צריך לחזר אחריהם, זה לא בא בקלות. כגון דגים שנשרו ביבשה אחרי שהים, היה, הים עלה על גדותיו, הוא הולך בחזרה, צריך למצוא את הדגים האלו. צבי שבור גם צריך לרדוף אחר, אפילו שהוא לא יכול ללכת טוב, או לכבש סימי בקרקע, צריך למצוא מטמון בקרקע, אז לרדוף של דעת חק, ממילא זה בדיוק אותה אחלויקס. פלוג תודה רבקי ורבונון. רבקי ושסופו של דופי של דעת חק שייכת לה, אז גם מציע שייכת לה. לפי חכום של שהדופי דעת חק שייכת לבעלה, אז גם זה, המציע שייכת לבעלה. למעשה, הראשונים, האחרונים, טבעים, מה היה כאן בגימורי? הגימורי הבינה שמציע זה על דופי של דעת חכ, והגימור אומר השיט המקובצס, הגימור הבינה שרבי עקיבא אומר מציוסו לעצמו בכל אופן שהוא, למה הוא לא חילק? תלוי איך היא מצאת את המציאה. אם הלכה בערכו ומצאה את זה בקלות, אז זה כן צריך להיות שייך לבעלה. לכן עונה הגימורים, כיוון שריב המציוס הם באות על ידי, על ידי חיזור, על ידי דחק, לכן תקנו תקנה כללית שכל המציאס שייכות לה, אפילו שבמקרה היא מצאה מציאה בקלות. בואי רב פופה. עושה סולוי שתיים במסך אסמאום. לפי רבי עקיבא, שהעדוף על דעת חכ, שייכת לעצמה. מה קורה? היא לא התאמצה יותר מדי, רק באותו זמן היא עושה שתי מלאכות. למשל, ברגליים היא עושה משהו, בידיים היא עושה משהו, היא שומרת, בשעה שהיא שומרת היא טובה. מה בואי רבינה, היא עושה שלוש שועי דלת וסחס, שלוש שעה במלאכות. רש"י היא... נותן דוגמה איך יכול להיות ארבע מלאכות בבת אחת. היא שומרת כישואים בשדה. בידיים היא טובה פשטן. בפיה היא מלמדת נשים לשיר. ובחיקה היא מחממת ביצים, ביצי תולעים שעושים מזה משי, כאלה דברים היא עושה ארבע מלאכות, אבל היא לא מתאמצת מאמץ מידע מיוחד, מהו? זה נקרא על דבר של דעתך הכפלות של המלאכות או לא? תיק נשאר בספק. מה למדנו בויישתו ובגומו? אז רבי דודי בסייר הסובר שיש לבעל חלק בזה. מאז כיף לרוב בבר רב מה רואים? מביישים את אשתו והוא מקבל כסף על כך? אלא מאתו בייש סוסוסי של חברוי, אוכנה מדבוי למיתא לי בוישס וסוס בר בוישס הוא, אין בכלל בושה, גם לבעלים הם בושה שאתה מבייש את הסוסה. מה שאין לי כשאתה מביא שיש יש לו בוישס. אלו רוקק בביגדוי של חברוי. אוכי נאמר דה בוי לימיטה לבוישס. וכי תהי מוכי נאמר במצריכה שלהם ותנן, נאמרנו מישהו מסרס בו בקאמי. רוקק והגיע בוי הרויק, או ופורע רוישו אישו, הוא פרה הוא הריד את המטפחת, או בעבר תליסה מנו של אדם, של, של גבר בשוק, חייב ליטול אבר מועזו של בוישס. ואומר, אבו נמרוק פגע בבגדו פוטר. אז למה? כי הוא לא בייש אותו עצמו רק את בגדו. אז גם כשהוא מבייש את אשתו, הוא לא צריך לשלם לו. או נהג אמור בבגדו, איש אדם רוקק בבגדו של חברו, לס לזילוסה, אפילו כשהוא לבוש בבגד, זה לא בושה. מה שאין כשהוא מבייש את אשתו, איס לזילוסה. אומר לרבין אל הרבה שאלה מעטו, מעטו אומר כיוון מעט שיש לו בושה, אז צריך לשלם לו אפילו שהוא לא בייש אותו עצמו. אלא מעטו בייש עוני בין תויבים. אם הוא עשיר אומר תויסוי אז הקרואים צריכים לדאוג לו, הוא בן טובי, משפחה טובה. שהוא בייש אותו, אז לכל בני המשפחה יש בושה, דיס לזלוס לכל בני משפחה. או כנאם מדי לימיתא לאו בוישס לבני משפחה. לכל בני משפחה ודאי שלא, אז למה לשלם בוישס לבעל? אומר אוסם גופיו, או כאישתו גופי אבוי, אישתו היא כמו שהוא בייש אותו עצמו, ולכן הוא צריך לתת לו גם בוישס. אומרת המשנה, כמו שהזכרנו בפרקים הקודמים, יש כזה מושג של לד הוא כותב שבשעה שהם התחתנו, הוא ייתן כך וכך כסף, כך וכך בגדים וכולי. הפויסק מואיס לחסונאים. הוא פסק לו מאות, אז למעשה רש"י סובר, יש חולקים על רש"י, שמוכיחים בגימור לאלון אל לא, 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 לא כך, שאם מגיע האב ואומר, אני לא נותן מה שהבטחתי. אז הוא יכול לומר, אני לא מגרש ולא נושא עד שאתה נותן לי. הוא מחזיק אותה, ו... או שתישב עד שטל בן ראשון. אבל זה הכל, לא עצמו. אבל הוא מס חסונוי. הוא מת לפני הנישואין. ואז היא נופלת לאיבום, כיוון שהוא לא הוליד ילדים, לפני אחיו. אז האח גם אומר, האח אומר, אני לא מסכים לייבם, אלא אם כן, אתה תיתן לי את מה שהתחייבת, לא לייבם, לא לחלוץ. אומר חכמים, יוכלו שאיום הרעב יכול לומר, לא הוכיחו או איסירו אצל איתם, כל ההבטחה הייתה לאחיך. לא היית רוצה לתת, ולכו אי אפשר ליתם, ולכן, אתה לא יכול להחזיק אותה, ולכן או תייבם ולא תקבל את הנדוניה, או תחלוץ, ואז היא תוכל להתחתן עם אדם אחר. אומרת המשנה, פוסקו להכניס לוי אלף דינו, היא מכניסה אלף דינר מזומן, וכותבים זאת בכסובה, שהוא מתחייב להחזיר את זה בשעה שהוא ימות, יקחו את זה מנכוסוב, הוא שגירש אותה. אז הוא לא כותב שהוא קיבל אלף דינר, אלא הוא פה פויסק כנגדון חמש עשרה מונה, כל מונה זה מאה דינר, דהיינו אלף חמש מאות, הוא מוסיף עוד חצי, מהסכום בה... הכולל זה שליש. למה? הוא אומר, אה, שלפי שהם יסתכר בהם. כיוון שהוא סוחר בכסף, אז הוא עושה מזה הרבה כסף, לכן הוא מתחייב לתת עוד חצי כנגד. אז למעשה, כידוע, כולם טמאים, זה לכאורה ריבית, הוא כביכול לווה ממנה אלף, ומתחייב להחזיר אלף חמש מאות. אז ידוע מה שאמודכם כותב, שכיוון שכל האיסור של ריביס זה אגר נתר, שכר ההמתנה. כאן אין שכר המתנה, כי הסכום הזה קצוב, גם אם הוא ימות למחרת החתונה, הוא גם יצטרך לשלם 1,500, אז זה מראה שזה לא ריביס. מצד שני, הוא כנגד השום, היא מכניסה כלים, מטלטלים, בגדים, כאלה דברים לנדוניה, הוא גם צריך לכתוב את הבקסובי שהוא מתחייב להחזיר אותם, הוא פה יסק, פה חויס חמש. לא רק שלא מוסיפים שליש, אומר רש"י מוסיפים שיש רק לכספים, שהם אמורים להשתכר בהם מיד, מה שהם כמטלטים צריכים עוד למכור אותם, וכך להתעסק בהם, אלא גם פוחתים חומש. דהיינו, אם שמעו את זה שהכניסה לו מטלטלים בשווי של אלף, הוא כותב שהוא קיבל רק 800. למה? המבואה בראשי שיש שתי אופנים. יש כלים שמשתמשים בהם, והם פוחתים. הם מתבלעים עם הזמן, היא גם משתמשת בזה. לכן היא מסכימה שהוא יפחות מהשווי שלהם חומש. עוד יש שמכניסים מטלטלים להשתכר בהם, הוא מוכר ומשתכר בזה. אבל בשונה מכספים, כמו שאמרנו, אז יש את העניין שצריך עוד למכור את זה כדי להשתכר בזה. וגם, בשעה שמכניסים זאת בחתונה, אז דרך הנועדים למזמותי חתן הקרובים, שהם צריכים לשום את זה, את הנכוסים, אז הם שמים את זה יותר משווי האמיתי שלהם, לכבוד הקלה לחבבה על בעלה, כאילו שמכניסה הרבה. ולכן כשהוא כותב, אז הוא כותב חמישית פחות, כי זה מה שבדרך כלל מוסיפים. אומרת המשנה, וכיוון שאמרנו, שבמטלטלים שהכניסו אותם כדי להשתכר בהם, אז כל העניין שהוא צריך לכתוב פחות חומש זה כיוון ששמו את זה בעיס החסנס ואז מגזימים בשווי שלהם. אז אם היה שום במונה ושובי מונה, היא אמרה תכתוב שאני הכנסתי מונה והיא מביאה מונה. באמת שמו את זה זה מונה, אין לו אלו מונה, לא יכול לתבוע תיתנו לי עוד חמישית כי כתבתי מונה. כיוון שכל העניין נאמר דווקא בשום ששמו את זה בית חתנים, אבל זה שמו מחוץ לבית חתנים זה באמת השווי האמיתי, אז לא צריך להוסיף לו עוד חמישית. מצד שני הוא לא צריך להוסיף שליש כמו שהזכרנו כי רק בכספים שקל לעשות מהם כסף בזה הוא צריך להוסיף עוד שליש. אבל שום במונה אם הוא כתב בקסובה שהיא הכניסה לו מונה. אבל בשעה שמביאה באמת את הכלים בחתונה אז כידוע ישומו את זה בהגזמה כמו שאמרנו לכן היא צריכה להביא עוד חמישית. אינוי סנס שלוישים וערך עוד סלע ודינר דהיינו 125 דינרים זאת אומרת תוספת חמישית. הוא בארבעה מויס, אם הוא כותב שהוא קיבל ארבעה מאות אז הנה ישננס חמש בויס, תוספת חומש, כי בשעה שהיא תביא ארבע מאות, באמת השום שישום את זה הקרובים, זה יהיה חמש מאות. מסיים את המשנה שוב באותה הלכה, מה שהחוסן פויסק, הוא פויסק פוכוס חוימש. אם שמו את זה, ואז החתן צריך לכתוב כמה שהיא הביאה, אז הוא כותב פחות חוימש. מעשה הגימורת תקשה שההלכה הזו חוזרת על עצמה, ארבע פעמים במישנה נראה בגימורת. קודם כל מתייחס את מה שנינו ברישה של המשנה. שאם הוא הבטיח נדוני האב, והחתן מת לפני הנישואין, ואז אחיו היום דורש זאת, אז יוכל לומר, לא, רציתי להתחייב לאחיך, לך אני לא, לא רוצה להתחייב. דון רבונו. אין צורך, לא ימר, עם הראשון שמת, אד תמיד חוכם, ושני שבא להביא עם המאורץ, עבודה שיש לאב טענה, רציתי להתחייב את, את המאורץ, אבל לא למאורץ. לא צריך לומר זאת, אלא אפילו ראשון אמורץ ושני את המאורץ, גם באופן כזה יכול, לא עם הרעב, להוכיחו אי סירויציה מאיזו סיבה היית רוצה לתת לו, ליטן, לכו אי אפשי ל ואתה לא יכול לדרוש זאת, או תיאבם במלי לקבל זאת, או תחלוץ. למד המשנה פוסט כל להכניס לו אלף דונות וכולו, ואז המשנה חוזרת ארבע פעמים על ההלכה, שכשהיא מכניסה הקיילים, הטלטלים בנדוני, ושמים אותם, אז הוא כותב בקסובה חמישית פחות. טמאה הגימורא איינו רישה, מה שענו בספר, שמענו גם ברישה, ארבע פעמים על חוזרת על זה. עונה הגימורא, תונה נשו מרבה וכותונה טו נשו מזוטה. המשנה פותחת, הרי לפני זה המשנה אומרת פוסט כל הכנס אלף דינר, הוא פויסק נגדו חמש עשרה מונע. אז זה המשנה ממשיכה, הוא כנגד השום, אז באותו סכום של אלף דינר, היא הכניסה ושמים את זה באלף דינר, אז באמת הוא פויסק פוריס חומש, אז הוא לא כותב אלף דינר, אלא הוא כותב רק שמונה מאות. אחרי זה המשנה מדברת בסכום קטן, שאם שום במונה במאה, הנה היא סלע שלא ישיב לכו את סלע בדינו, צריך גם להוסיף. ברגע שהוא כתב מוני צריכה באמת להביא שלפי השומה זה יהיה 125. למה צריך לחזור גם שומר רבה וגם שומר זוטה? מסביר רש"י, יש סברה לכאן ויש סברה לכאן. דלא יתאימה, שומר רבה הוא דדרך השומרים לעל לא ייסוי על שוביו להגזים. אבל כשזה רק 100 אז לא מגזימים. לא, גם ב-100 מגזימים. מצד שני, אם היה כתוב רק את ההלכה של 100 הייתי אומר כשמביאה רק 100 אז אומרים זה ביזיון שרק 100 הביאה. אז שמים את זה ב-125. אבל כשמביאה 1,000 זה הרבה, אז באמת שמים את זה בשווי אמיתי, זאת אומרת, שאם זה באמת רק 800, אז היה, היה באמת שמים את זה כ-800, ואמרו איזה באמת 1,000? לא. עכשיו תונשו מדידי וכתונשו מדידו. כתוב חוסם פויסק, דהיינו באופן שהיא הכניסה לפני השום, ואז הוא צריך לכתוב. ויש את האופן להפך, שהיא שהיא אמרה לו תכתוב סכום, ואז היא צריכה להביא. אז גם בזה גם שנינו שתי אופנים במשנה, אופן של סכום גדול, ואופן של סכום קטן, גם אופן של סכום גדול של 4 מויס וחמיש מויס, וגם סכום קטן שהחוסן פויסק הוא פויסק פוכס חומש. בשתי אופנים צריך לומר שהדרך היא כך, בין כשהיא מביאה, ושאם את זה ואחר כך כותבים אז הדרך הייתה שהשום הייתה בתוספת חומש, ובין כשהוא כבר כתב, ואז באים לשום, האם זה מתאים למה שהוא כתב, גם אז הוסיפו חומש, אז לכן היא צריכה להביא חומש יותר. אומרת המשנה, פוסקו להכ דהיינו היא תביא בלדוניה כסף מזומן, סילעו, אז אם היא הביאה ושמים והביאה סלע, דהיינו ארבע זוז, נעשה שישה דינורים. הוא מתחייב, כותב בכסובי, כאילו שקיבל שישה דינורים, עוד חצי, דהיינו מהכל זה שליש. כמו שאמרנו במשנה קודמת, למה המשנה חוזרת על זה, נראה בגימוריה. עוד הלכה אומרת המשנה, בשעה שהיא מביאה, היא מכניסה נדוניה, קיילים, מטלטלים, אז החוסם מקבלו עשורו דינורים לקופו, לכל מונה ומונה. בשעה שמכניסים את המטלטלים או את הכסף שמביאה, אז לפי אושרה, ככה הוא צריך לה, להקציב לקופה, קופה של בסומים, להתבשם בזה. על כל מונה שהיא מכניסה, אז צריך שהוא יתחייב, שהוא נותן לאסור הדינורים לקופה של בסומים. רבי ישבים גם לאלוהים, הוא חולק על כל מה שדיברנו בשתי המשניות האחרונות. הכל כמינג המדינה. יש בזה, אין בזה דבר קבוע. לפי, כל מדינה נוהגים כפי מנהג המדינה. המעשה הראשונים אומרים שוודאי שגם תנקאמא מודה שעכו כמינג המדינא. יש, יש באמת אומרים שאין מחלואיקס ביניהם. הקטניקה מדיבר באופן שבמדינה הזו אין מנהג מסוים. אז המשנה הענס כותבות מה המנהג שצריך לעשות באופן שאין מנהג. להוסיף שליש בכסף, לפחות חויים מאש במטלטנים. אבל כשמגליאל אומר, אם יש מנהג אז יש מנהג אחרת. יש היום שיש כאן מחלוקס ביניהם, אין שם, שם בדברי. אומרת הגיבור, מה, מה למדנו ברשת של המשנה? דבר שכבר למדנו המשנה הקודמת, היינו פה עסק דקדום חמישה סמונה בשעה שהכניסה אלף. הוא נהג עם מורה, תורני איסקה רבי. המשנה הקודמת מדבר לטון ניסק זוטה שמכניסה כסף קטן מביאה סך הכל 4 דינרים, גם בזה מוסיפים עוד חצי. הוא צריך חטשת רפנים. לטון ניסק רע בדינוף יש רבחה, מאלף הולך לעשות הרבה רווחים, אז הוא צריך להוסיף עוד חצי. אבל לסק זוטה של סלע דה זוטריף רווחים מועטים הם אלוהים, צריך שגם בזה הוא מוסיף חצי. ויש בנין ניסק זוטה דה זוטה זיוני. ההוצאות סביב זה והאחריות, הסיכונים שהוא לוקח, הם קטנים, לכן הוא מוסיף. אבו ליסקר רבי דנופי זיונה, ההוצאות סביב זה, והסיכונים גדולים יותר, אי מלואי, צריך שבשתי האופנים, הדרך הוא שהוא מתחייב עוד חצי דענו שליש מהכל, וזה מה שהוא צריך לכתוב בכסובים. מה למדנו? החוסון מקבלו ועשור הדין לו קופה. מהי קופה? אומר רב אשה, כמו שהזכרנו, קופו של בסומים להתבשם בזה. ואומר רב אשה, לא הנמרו דבורים הללו אלו בירושלים, אומר רש"י, שם היו נוהגות להתקשט בבשמים. בואי רב אשה, ש... אמרנו שכנגד כל מוני שהיא מכ הרי אבל, כשהיא מכניסה מטלטלים, אז יש את השווי האמיתי, ויש את השווי שהוא כותב. דהיינו, השווי ששעמו את זה, זה לא אמיתי, הוא כותב את האמיתי שזה חומש פחות. במונה הנישואין או מונה המסקבל, כנגד מה אומרים שעשר לכל מונה, לפי המונה ששעמו את זה, או לפי מה שהוא כותב בפועל. אם להם המונה המסקבל, אומר טויספס, הוא הדין אם תמצא לו עם המונה הנישואין. יואים רישואין, ביום רישון של החתונה הוא צריך לתת לה על כל מונה עשרות דין או כל יואים ויואים. אם תתלם כל יום ויום, שבת ששנה בשבוע הראשון, או כל שבת ושבת וכל שבוע בשבוע. אם תתלם כל שבת ושבת, חוידש ראשון מהחתונה, או כל חודש וחוידש. אם תתלם כל חודש וחוידש שונו ראשונו, או כל שונו ראשונו, תיקו נשאר בספק. אז למעשה, אומר טויספס, וכל הראשונים, ארבע תמיהות אלו היבויס, אומר טויספס, דימיתן לו לאוילום לכל שונה ושונה עשר דין ולכל מונה בני ליום, קמו במהירו יחל לא יישא המומין, לא יישאר לו כלום. היא הכניסה לו מונה סך הכל, תוך כמה ימים הוא יצטרך לתת לה הכל. אלו ועדי ניר אומר תויס וס דה עשר דינר איתה לו לכל מונה לעסקה שאת לאוי לו. ומבואי לכל האיבואי איתלו בבא אסאכס ביום הראשון, והיא תשמרנו לעסקה של אבוי עד שתיכלה. ומשום ואילוך שכבר יכלה הכסף אין קיצבו לתכשיטים ואיתן לפי כבוי אוי לא איתה לו איתלו סחס, אלא כדי קישוטו ליום וכל השעה נשאר אצלו, וכך הוא נותן לה כל יום ויום קצת מזה. זה הספ עומר רב יהודה עומר רב, מה יישא בביטוי של נגדימוין בן גוריון, שהיה מעשירי ירושלים? והיא שלו, בעלה מת, והיא באה לטבוע מנחוסו וצרכיה, שפוסקו לו חכמים ארבעה מויס זהובים לקופו של בשומי לבוי ביום. אומרו להם, כך תפסקו לבנוי סייכם, שיהיה להם כזו עשירות, ועונו אחריהו עמין. עד כאן דף סמרבוב.